פרשת אחרמות קדושים, שנת תשע"ח, פרשיות שיש בהן ריבוי מצוות באופן מיוחד. כידוע, פרשת אחרמות יש 28 מצוות, פרשת קדושים יש 51 מצוות, בסך הכל 79 מצוות בשני הפרשיות. פותחת פרשת קדושים: וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. אומר רש"י, מלמד שנאמרה פרשה זו בהקהל, מפני שרוב גופי תורה תלויים בה. מה גופי תורה תלויים בה? אומרים חז"ל במדרש, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו. שואל המדרש תנחומה, מה ראה לומר פרשה זו בכינוס? לפי שכל הדיברות כלולים בה. בפרשה הזאת כלולים עשרת הדיברות. כיצד? בדיברות כתיב אנוכי השם אלוקיך, וכאן כתיב אני השם אלוקיכם. בדיברות כתיב לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, וכאן כתיב אל תפנו אל האלילים. בדיברות כתיב לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, וכאן כתיב לא תשבו בשמי לשקר. בדיברות כתיב שמור את יום השבת, וכאן כתיב את שבתותיי תשמורו. בדיברות כתיב כבד את אביך ואת אמך, וכאן כתיב איש אמו ואביו תיראו. בדיברות כתיב לא תרצח, וכאן כתיב לא תעמוד על דם רעך. בדיברות כתיב לא תנאף, וכאן כתיב מות יומת הנואף והנואפת. בדיברות כתיב לא תגנוב, וכאן כתיב לא תגנובו. וחז"ל מדברים על שתי הדיברות האחרונות: בדיברות כתיב לא תענה, וכאן כתיב לא תלך רכיל בעמך. בדיברות כתיב לא תחמוד, וכאן כתיב לא תעשוק את רעך ולא תגזול. הרי כל עשרת הדיברות כלולים בפרשה, לכך כתיב דבר אל כל עדת בני ישראל. פירוש הדבר, הפרשה הזאת זה בעצם חזרה על עשרת הדיברות, והיות וזה מעין חזרה על עשרת הדיברות, אז כמו שבעשרת הדיברות היו ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד, אותו דבר גם כאן, הפרשה הזאת, דבר אל כל עדת בני ישראל, כולם צריכים להיות שם. בין המצוות שישנם בפרשה היא מצווה שקשורה ללא תענה ברעך את שקר. מול זה כתוב בפרשה לא תלך רכיל בעמך. האיסור שלא תלך רכיל בעמך זה המקור לאיסור של לשון הרע בתורה. החופץ חיים בתחילת ספרו שמירת הלשון מחלק החופץ חיים, כידוע לכולם, בתחילת הפרשה את הלווים, אחרי זה את האסים ואחרי זה את הארורים. מביא החופץ חיים חלוקה. כותב החופץ חיים, המרגל בחברו עובר בלא תעשה, שנאמר לא תלך רכיל בעמך. איזה הוא רכיל? זה שטוען דברים והולך מזה לזה ואומר, כך אמר פלוני עליך, כך וכך שמעתי על פלוני שהוא עשה לך, אף על פי שהוא אמת, הרי זה מחריב את העולם. אז אם ככה אומר לנו החופץ חיים, הלאו הראשון, המקור ללאו הראשון בתורה, ללשון הרע, זה בפרשת השבוע, לא תלך רכיל בעמך. אותו דבר פוסק הרמב״ם בהלכות דעות, פרק ז', פוסק הרמב״ם, המרגל בחברו עובר בלא תעשה, שנאמר לו תלך רכיל בעמך, ואף על פי שאין לוקים עליו, על דבר זה אבון גדול הוא וגורם להרוג נפשות רבות מישראל, ולכך נשמח לו לא תעמוד על דם רעך, צא ולמד, אומר הרמב״ם, מה אירע לדואג האדומי. אז מילא הרמב״ם נוקט את העניין הזה של חטא לשון הרע, דרך המצווה הזאת שלא תלך רכיל בעמך. בחרתי לעסוק בפרשה הזו בגלל סיבה אחת, אני רוצה לקשר אותה לנושא אחר, אבל לפני שנגיע לנושא, אני רק רוצה להקדים רעיון שמופיע בבעל הטורים מחד גיסא, ומצד השני מופיע ברוקח, רבי אליעזר מגרמייזה. שניהם כותבים שבכל מקום שהתורה כותבת בעמך, התורה כותבת בית עין מם חף סופית. כאן התורה כותבת לא תלך רכיל בעמך, מביאה התורה, אחרי המם מופיע יוד, בעמך עם יוד. מה זה בא לומר? אומרים חז"ל, זה בא לומר שכל מי שמדבר לשון הרע והולך רכיל עובר על עשרת הדיברות. אלה הדברים שכתוב כאן בחז"ל, אדם שמדבר לשון הרע עובר על עשרת הדיברות. טוב, למה בחרתי לעסוק בנושא הזה? א', כי הדבר הזה צריך חיזוק, כמו שאומרת הגמרא, מסכת בבא בתרא קס"ה,
רובם באבק לשון הרע. רוב עם ישראל נכשל באבק לשון הרע, והמקור לאיסורי לשון הרע מופיע בתורה, בלב הזה שלא תלך ברכיל בעמך, ואם אפשר לחזק יהודי אחד באמירת זהירות מאמירת לשון הרע, כבר עשינו משהו הערב. אבל אנחנו רוצים להיכנס לנושא הזה קצת יותר עמוק. ישנה גמרא במסכת יבמות, דף סמך בית עמוד בית, אם היה לנו את האפשרות ללמוד את הגמרא הזאת לעומק, זה היה דבר נפלא, אבל אנחנו מקוצבים בזמן היום, אז לפחות את הרעיון נאמר. רבי יהושע אומר, נשא אדם אישה בילדותו, יישא אישה בזקנותו. היו לו בנים בילדותו, יהיו לו בנים בזקנותו. שנאמר, פסוק בספר קהלת, בבוקר זרה את זרעך, ולערב אל תנח ידיך, כי אינך יודע איזה יכשר, הזה או זה, ועם שניהם כאחד טובים. אומר שם הבן יהוידע בגמרא, מה החידוש הגדול? אם היה לך ילדים בזקנותך, בצעירותך, שיהיו לך ילדים בזקנותך, למה לא? במצוות פריה ורביה, למה שלא יהיה לך ילדים? אומר שם הבן יהוידע, הייתי אומר, אולי זה מעשה שלכאורה, אולי הוא חסר אחריות. למה? אם אתה מתחתן בגיל 70 ותיקח אישה ברת בנים בת 35 ויבלדו לך ילדים, אתה יודע, יבלדו לך ילדים, אתה תהיה בן 72, 73, בעזרת השם. כשהם יהיו בר מצווה, בן כמה אתה תהיה? בן 87. הסיכוי שאתה לא תהיה מתחת למצבה הוא די קלוש. די קלוש. גם אם יביאו אותך, סביר להניח שברגליים שלך לא תלך. לכל אופן, פחות או יותר, לא בטוח, כי שבו חותן סייעתא דשמיא. אבל רוב האנשים, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ובגבורות 80 שנה, מי שזוכה ל-90, ברכה גדולה. נו, כמה אנשים זוכים להגיע ל-90 וללכת על הרגליים שלהם? זה דבר שהוא מבורך. נו, ואם יהיה לך בן ויבלד לך בגיל 76 עוד אחד, בן פורת יוסף, כשיהיה בחתונה שלו, אתה תהיה בן 96. בן פורת יוסף, קשה להאמין שאתה תהיה. נו, הכל יכול להיות. שמא תאמר, אומר הבן יהוידע, אולי זה מעשה חסר אחריות להשאיר את הילדים שלך כצאן אשר אין להם רועה. אומר, הספר אומר הבן יהוידע, ואולי הוא אומר, בימי זקנותו לא יהיה לו כל כך כוח לחמחם. אדם מבוגר כבר אין לו כוח, נו, לך תרוץ אחרי ילד בגן העירוני. עד שאתה רץ, יוצאת לך הרגל מהמקום. מה, לך תרוץ אחרי ילדים בגן העירוני? זה כבר לא בשביל הגיל שלך, זה טוב, בגיל 20, 30. מה תרוץ אחריהם בגיל הזה? אומר הבן יהוידע, דע לך, שילדים שנולדים לאדם בימי זקנותו, הם ילדים הרבה יותר טובים, מילדים שנולדים לאדם בימי צעירותו. כך אומר הבן יהוידע. ולכן לא יסתכלו הרבה לחנך אותם. הילדים האלה נולדים בימי זקנה, הם ילדים טובים יותר, מחונכים יותר בטבעם, והוא מסביר גם למה, לא ניכנס כרגע. אחרי הפסוק הזה שמביאה הגמרא, מביאה הגמרא עוד שני רעיונות מסביב לעניין הזה. אמר רבי עקיבא, למד תורה בילדותו, ילמד תורה בזקנותו. מה הווה אמינא, למה שלא ילמד בזקנותו? אומר שם הספר קרן אורה, הייתי אומר, חז"ל אומרים במראה מסכת קידושין, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. הייתי אומר, מתי שיש לו יצר רע, הוא צריך ללמוד תורה, אבל אם אדם הגיע לגיל זקנה ושיבה, שם הוא כבר לא כל כך יין לו תאוות כאלה גדולות, אז אולי שם ניתן לו כבר לקרוא רק סיפורי צדיקים. התשובה היא לא, אדם צריך ללמוד תורה עד גיל זקנה ושיבה, כי כולנו יודעים שאל תאמין בעצמך, עד יום אותך אתה לא יכול להאמין שום דבר, ולכן צריך ללמוד תורה גם בזקנה, כך אומר הספר קרן אורה. אומרים חז"ל, בהמשך של הגמרא, אמר רבי עקיבא, אותו גמרא, ההמשך שלה, אמר רבי עקיבא, למד אדם, היו לו תלמידים בילדותו, יהיו לו תלמידים בזקנותו. היה לו תלמידים שהיה צעיר, שיהיו לו תלמידים גם בזקנה, דיינו שלא יצא לפנסיה. כתוב שרבי ללופיאן הגיע לארץ, אז הוא חשב שזהו, אמרנו עכשיו הוא בא, יישב ללמוד בשקט אל המנוחה ואל הנחלה, לא ייקח על עצמו עול. הוא בא לחזון איש, אמר לו החזון איש, אתה רוצה להאריך ימים? אמר לו כן. להאריך ימים זה רק להרביץ תורה, שנאמר עוד ינובון בשיבה, ושנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר השם. אם אתה רוצה שיהיה לך שנים ורעננים יהיו, תקבל על עצמך להפיץ את דבר השם בעולם, זה יביא לך כוחות. אומר רבי עקיבא, ודרך אגב, כאן התעוררתי לדבר מאוד מעניין. אומר רבי עקיבא, אם היו לך תלמידים בצעירותך, שיהיו לך תלמידים גם בזקנותך, שנאמר אותו פסוק, בבוקר זרע את זרעך, ולערב אל תנח ידיך, כי אינך יודע איזה יכשר, הזה או כזה או זה, ועם שניהם כאחד טובים.
רבותיי, התעוררתי לדבר הזה. אני תמיד חשבתי שרבי עקיבא הגיע לסי של 24 אלף תלמידים. בן כמה הוא היה? מה? החשבון שלי היה שהוא היה בן 64. זה החשבון שלי. למה החשבון שלי ככה? כי כתוב שבגיל 40 הוא הלך ללמוד, וחזר אחרי 12 שנה עם 12 אלף, ואחרי זה חזר עם עוד 12 אלף. אז כמה זה 24? 24 שנים כפול 24 אלף תלמידים, תוסיף ל-40, 24, הגעת ל-64. בגיל 40 הוא הלך ללמוד. 40 הוא למד, אחרי זה 40 הוא לימד. יפה. אז כתוב בחז"ל, בפרשת בזאת הברכה הספרי, מופיע בתורה שמשה רבינו חי 120 שנה. אומרים חז"ל בספרי, היו עוד שלושה אנשים שחיו 120 שנה. מי הם היו? הלל הזקן, רבן יוחנן בן זכאי ורבי עקיבא. תוספות במסכת בבא בתרא בדף קי"ג, יש שם סוגיה מי זה היה רבי יהושע בן קורחה. מי זה רבי יהושע בן קורחה? למה? השאלה מי זה קורחה? יש אומרים שקורחה זה רבי עקיבא, למה? לרבי עקיבא היה כינוי בשם קרח. אז זה רבי יהושע בן קורחה, ושם הדיון מי היה אימא שלו, מאיזה ילד, מאיזה אישה נולד רבי יהושע בן קורחה. רבי עקיבא הרי היה נשוי שלוש פעמים. פעם אחת היה נשוי לאישה גר בצפון, אחרי זה התחתן עם רחל, ואחרי זה התחתן עם אשת טורנוסרופוס הרשע שהתגיירה כידוע לכולם. אז שם דנים למי היה הילד הזה, איזה אימא הייתה. אומר שם תוספות, מה שכתוב בחז"ל, רבי עקיבא עד גיל 40 היה עם הארץ, 40 שנה למד ו-40 שנה לימד. אז בסך הכל רבי עקיבא חי 120 שנה, החל מגיל 80 הוא התחיל ללמד. אם מגיל 80 הוא התחיל ללמד, פירוש הדבר שהוא חזר עם ה-24 אלף תלמידים, בן כמה הוא היה? 104, זה החשבון הפשוט. ואם אתה אומר שמתו לו התלמידים, מתי הם מתו? 105, 106, 107, 108, אני לא יודע. מתי שזה קרה, בכל אופן, מאחרי 104 עד 120, הוא לא חי יותר. אז יש לך 16 שנה שזה קרה. אחרי שמתו לו התלמידים, הוא לא ישב בשקט, מה הוא עשה? לקח חמישה תלמידים והעמיד את כל התורה. אומר לך רבי עקיבא, היו לך תלמידים בילדותך, שיהיו לך תלמידים בזקנותך. למה? כי אינך יודע איזה הכשר, אתה יודע איזה מהם יישאר לך מהם. מכל ה-24, מה נשאר לו? כלום. מהחמישה תלמידים, מזה יתפתח כל התורה כולה. אז אומר לך רבי עקיבא, אם יהיו לך תלמידים בצעירותך, שימשיכו להיות לך בזקנותך. לא. כאן מתחילה הגמרא לעסוק בסוגיית תלמידי רבי עקיבא, ואנחנו רוצים בעזרת השם קצת להיכנס לסוגיה הזאת. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אמרו 12,000 זוגים תלמידים היו לו לרבי עקיבא. אני לא נכנס עכשיו למה כתוב זוגין ולא זוגות, אבל בכל אופן זוגים תלמידים היו לו לרבי עקיבא מגבד ועד אנטיפרס, וכולם מתו בפרק אחד מפני שלא נהגו כבוד זה בזה, והיה עולם שמם עד שבא אצל רבותינו שבדרום ושנאה להם רבי מאיר ורבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון ורבי לזר ורבי שמעון, והם העמידו תורה באותה שעה. עד כאן דברי הגמרא במסכת יבמות דף ס"ב. אומר רבן יהוידע, אם כתוב 12,000 זוגין תלמידים היו לו לרבי עקיבא, זה סימן שרבי עקיבא כבר אבחן שיש לו איזה בעיה בתקשורת בין החברים. יש לו איזושהי בעיה. למה? כי מה החז"ל אומרים לנו 12,000 זוגים? חז"ל אומרים שרבי עקיבא הגיע, כתוב שהוא בא עם 6,000 זוגות, אחרי זה כתוב שהוא הגיע עם 24,000, כתוב שהוא הגיע עם 12,000 זוגות. למה כאן כתוב 12,000 זוגים היו לרבי עקיבא? אומרים חז"ל, רבי עקיבא שם לב שאין תקשורת בין התלמידים שלו, הם לא נהגים כבוד זה בזה. אז מה הוא עשה? הוא הלך וחיבר את הצעירים עם המבוגרים באותו אופן אוטומטי. כשאתה מחבר את הצעירים עם המבוגרים, מה קורה? הצעירים מקבלים תורה מהמבוגרים, ואז מה? ואז הם רוכשים להם הערכה, רוכשים להם כבוד. בזה הוא רצה לחבר בין התלמידים שלו. אז שלא תגיד, הוא לא עשה שום דבר, רבי עקיבא ישב מן הצד, לא היה מודע למה שהיה. לא, עצם זה שכתוב 12,000 זוגין היו לו לרבי עקיבא מגבד ועד אנטיפרס, אומר עצם זה שאתה עושה את הדבר הזה, זה כבר מראה לך שהוא טיפל בעניין הזה. טוב, עד כאן הבן יהוידע. נשארו לרבי עקיבא חמישה תלמידים, והחמישה תלמידים האלה, מזה התחיל פריחה של כל עולם התורה, מאותם חמישה. והספר פרי חדש שואל, על מה אנחנו חוגגים בל"ג בעומר? מה החגיגה בל"ג בעומר?
הרי לכאורה פסקו תלמידי רבי עקיבא מלמות, אין יותר, אז מה אתה חוגג? מתו כולם. משל למה הדבר דומה? משל אחד שהיו לו 15 ילדים וכולם מתו. הוא אומר, בוא נעשה חפלה. אומר, למה? כי כולם מתו כבר, ברוך השם. מה אתה עושה חגיגה מזה שהם מתו? עד אם אתה אומר שנשארו 15,000 כמו שהיה בדור המדבר, שה-15,000 האחרונים לא מתו, אז אני מבין שאתה חוגג, לא היו עם ישראל כ-15 באב. אם אתה אומר שכולם מתו, אז מה החגיגה? מה התשובה? כותב אחידה. אתה יודע מה החגיגה? החגיגה היא שרבי עקיבא לא התייאש. ושגמרו התלמידים שלו למות בל"ג בעומר, הוא מיד ירד לדרום והעמיד 5 תלמידים חדשים. זה שרבי עקיבא לא נשבר והמשיך בחזרה באותו כוח, כאילו לא קרה שום דבר, אלא אמר, זה אני הולך להתחיל מחדש, כמו שנאמר, ולערב, הוא אומר, אומר הפסוק, לערב זרע את זרעך, אל תנוח כי אתה לא יודע מי הכשר, רבי עקיבא הלך עוד פעם להתחיל מחדש, זה היום חג שיש בל"ג בעומר. כך אומר החידה וככה אומרים עוד מפרשים. רבי עקיבא. כן. מה אמר? שמה? ממה לא חיפשו אחד לשני? אם אנחנו נספיק, אני... שמה מה? אם נתקש לצעירים, אם אני אספיק, אני אדבר על זה הסוף השיעור. אני פשוט, יש לי עוד שיעורים, אני לא יודע אם אתה מודע, היום זה יום עצמאות. אז יש לי עוד שיעורים, גם אחרי השיעורים האלה, יש לי עוד 2 שיעורים בתל אביב, אז אני לא יכול היום להאריך, אז אני אצמצם כמה שאני יכול. לא רציתי לבטל שיעור קבוע, אבל בעזרת השם אולי נדבר על זה כאן בשבוע הבא. טוב, רבותיי, בספר דרכי מוסר הוא עומד על דבר מאוד מאוד יפה. שימו לב רבותיי, אני רוצה פשוט לעמוד על הרעיון שלו. אומר הספר דרכי מוסר, בוא ותראה איך שחזל לא מרחו שום דבר. ציינו לך במפורש מה היה עם תלמידי רבי עקיבא. למה? הרבה יותר קל להגיד שהם מתו ממחלה מסתורית, היה טיפוס, היה קדחת, הם מתו בשלום על ישראל, למה אתה צריך להגיד שהם לא נהגו כבוד זה בזה? הם מתו במיטה מסתורית, עד היום אנחנו לא יודעים מה היה להם, היה חולרה, תרופות לא היה, אנטיביוטיקה לא היה, טטנוס לא היה, בית חולים לא היה, הם מתו. לא, חזל לא מורחים, אני אומר, תשמע, זאת לא הסיבה, הם מתו במיטה רעה, אז קרה, הכל בסדר גמור, אבל חזל לא אומרים, אתה יודע למה הם מתו? כי לא נהגו כבוד זה בזה. אומר הספר דרכי מוסר, דבר ראשון, תראה מבט של חזל. כשבן אדם קורא לו משהו, מה? זה מה שהוא אומר, אבל בן אדם הם רוצה להגיד, אתה יכול להגיד פשוט מאוד, היה טיפוס, מתו כולם מחולרה, היה להם חולרה, אין תרופות ומתו, מה יותר פשוט מזה? למה אתה צריך להגיד עליהם שלא נהגו כבוד זה בזה? תגידו שמתו בגלל טיפוס, בגלל קדחת. גמרנו, מה? חסר מקומות שמתו אנשים מקדחת? כן, כן, בהחלט, אני מסכים איתך, הקפת לקחים, אבל עם כל זה שזה הפקה, להפיק לקחים, חז"ל יכלו לעדן את העניין. ולכן אומר, תשים לב, בכל מקום שקורה משהו, חז"ל דבר ראשון בודקים את החלק הרוחני, לפני הגשמי. מה הראיה שהוא מביא? הראיה שהוא מביא זו גמרא. הגמרא נמצאת במסכת ברכות, דיברנו עליה כבר כמה פעמים. רב הונה החמיצו ל-400 חביות של יין. נו, אז מה הוא עשה? אם באים חכמים לנחם אותו, וחז"ל אומרים שאדם שמפסיד כסף צריך לנחם אותו. כך כתוב, מה אומרים לו? המקום ימלא חסרונך. כך אומרים לבן אדם שמאבד את ממונו. אומרים לו, המקום ימלא חסרונך. בקיצור, רבונה החמיצו ל-400 חביות של יין, כל היקב הלך לאבדון, ובאו חכמים לנחם אותו. אמרו לו, לעין מר במילי, אדוני תבדוק את עצמך. במקום להגיד לו מה קרה לך, שמת יין, שמת חומץ, ניקית את החביות, שטפת את הענבים, הלכו ישר, אמרו, אדוני, תבדוק את עצמך מבחינה רוחנית. אמר להם, ומחשידנה בעינייך הוא, נראה לכם אני חשוד, אני לא בסדר? אמרו לו, אתה בסדר, רק הקדוש ברוך הוא נראה לא בסדר, נכון? הוא פשוט עלית במדגם. הוא חיפש מישהו להתלבש עליו, לחקור אותו, ובחר אותך, כיוון שעלית במדגם, מה זה, מס הכנסה? מה? אם הוא בודק אותך, יש עליך איזה תביעה. אמרו לו, שמע, אם אתם באים, יש לכם תיק מסודר. שמעתם משהו? אומרים, כן. שמענו, מה שמעת? שמענו שאתה לא נותן שבי של האריסאים. האריסים מגיע להם זמורות, ואתה לא נותן להם זמורות. אז זה מה ששמענו, שאתה לא נותן שבי של האריסאים. טוב, אמר להם, אני אתן שבי של האריסאים, אני מגיע להם. אתה יודע מה זה האנשים האלה? חבורת גנבים. מה גנבים? הם באים לכרם, באים לכרם, אני מוצא אותם כל יום אחרי שגומרים את העבודה, 2 שקיות 10 קילו ענבים אצל כל אחד. 5 בזה ו5 בזה, כשהתורה כותבת ואת כליך לא תיתן. תפסתי אותם כבר כמה פעמים, אני אומר להם, רבותיי, מה זה השקיות עם הענבים? הבאנו מהבית. מה הבאתי מהבית? את השקית.
את השקיות הם הביאו בבית, ממלאים בענבים, יש פה 10 קילו, 10 קילו, 20 שקל לקילו, 200 שקל כל יום גונבים, 5 אנשים, 1,000 שקל ליום, סוחבים ככה, אני אתן להם זמורות, חבורת גנבים. אמרו לו החכמים, יש לך בעיה איתם, תתבע אותם לדין, תצלם אותם, תביא עדים שהם גונבים, תתבע אותם לדין, אתה חייב לתת להם זמורות. אמר קביל נעלי, קיבל על עצמו, ומה קרה? אומרים חזל, או שהיין יתקן, או שהאמיר מחיר החומץ בעלה ונהיה כמחיר היין. להפסיד או לא הפסיד, גמרנו. רבותיי, חזל לא מחפשים סיבה גשמית למה היין התקלקל. כי היה ענבים לא התאימו והוא שם יותר סוכר ושם יותר מלח, הוא שם את זה בשמש והוא לא ניקה את הדודים. שום דבר, ישר, אדוני תבדוק את עצמך. אני רוצה להביא עוד גמרא אחת. הגמרא הנוספת נמצאת במסכת בבא בתרא. רב פאפה נפל בסולם, עלה לקומה שנייה, עלה לשליבה האחרונה, נשבעה השליבה לפני האחרונה, טרח צנח למטה. מה עושה בן אדם נורמלי? מה עושה בן אדם נורמלי? צונח, מה עושה? צונח את הביטוח. לא, דבר ראשון הוא בודק, אם הכל בסדר, לא? אתה צונח על הרצפה, מה אתה עושה? בודק את הראש, ימינה, שמאלה. בודק את הידיים, מזיז חוט שדרה, מנסה לשחזר מספר תעודת זהות שלא חטפת זזוע מוח. עומד על הרגליים, רואה שהרגליים בסדר, מזיז הכל, אומר ברוך השם, מתקשר לבן שלך, אומר מוישה, נפלתי ברוך השם, הכל בסדר. אם תקבל הודעה שמישהו נפל בסולם זה אני, לא לדאוג, כי היום מודיעים לך לפני שאתה מת, מודיעים שאתה מת. הוא אומר, אל תדאג, אני חי, הכל בסדר גמור, בשבת יהיה גומל, יהיה גלה, יהיה צ'ולן, יהיה קיגל שנתחן אחרי פסח, לא לדאוג. אני אתן בבת הכנסת סעודה גדולה, אני אעלה הגוימל, הכל יהיה בסדר גמור. בראבו, הכל בסדר, יופי, זה אדם נורמלי. מה עושה קרימינל? אתם יודעים מה עושה קרימינל? להגיד לכם מה עושה קרימינל? קרימינל מתקשר לעורך דין ואומר לו, אדוני, נפלתי מסולם גובה שתי קומות, אני בסדר, מה לעשות? הוא אומר, תשכב על הרצפה, אל תזוז. אל תזוז. יבוא מדה, ישאלו אותך שאלות, תגיד, אתה לא יודע איך קוראים לך, לא יודע שום דבר. יפנו אותך, יעשו לך סיטי מוח, סיטי אייר, סיטי אין, תגיד שאתה לא יכול להזיז את הרגל. אומר, וכמה זמן? 3 ימים, אחרי זה תצא עם כזה כזה בצוואר, ככה, הכל בסדר. אני אחיה מזה כמה שנים, אתה תחיה מזה כמה שנים. יהיה בסדר גמור, נטבע את שושנה שנפל לה השליבה בסולם, נעשה מזה חגיגה. נו, אבל לא קרה לי כלום, אבל אם היית היה קורה, אז תחשוב, כאילו קרה. נו, ברוך השם, זה קרימינל. מאיפה אני יודע שזה קרימינל? כי בדידיה ועובדה לפני כמה שנים, כאן לא ממול, פה ברחוב רבי טרפון, פה ממול, אני חוזר משיעור ברמת גן, יוצא מז'בוטקינסקי, נכנס לרבי עקיבא, ואז לא היה פה ברחוב ירושלים, לא היה פנייה שמאלה לרחוב ירושלים, היה רק ימינה לירושלים, שמאלה לא היה, או ישר או ימינה. אז מי שרוצה להגיע לרחוב ירושלים פה, פינת יהודה לוי, איך היה נוסע? נוסע רבי טרפון, אגרה, לוקח שם שמאלה וכך, לא. אז אני מעוטט, רוצה לפנות לרחוב רבי טרפון ימינה, ושאני פונה ימינה, אופנוע של פיצה עם כזה מין מאחורה כזה, מתקן כזה, שיש בתוכו מגשים, או בא מהצד, מצד ימין, עוקף אותי מימין, ואני ראיתי אותו כבר מרחוק שהוא בא, הם נוסעים, קיצר, ראיתי אותו נוסע, אבל לא חשבתי, חשבתי יעקב, יעקב משמאל. אני בא לפנות ימינה, פתאום שומע, טרח! מסתכל במראה, אני רואה אותו שוכב על הרצפה. הבחור שוכב על הרצפה, הווספה הפוכה, הקופסה הפוכה, הכל הפוך כך, עם כל הכיוונים, טוב. משכתי אמברקס, חיביתי המנוע, הדלקתי אורות מהאביבים, יוצא מהאוטו, הבחור שוכב על הרצפה, פה ליד הבית מרקחת, שוכב על הרצפה, ככה עם הקוב הזה של האופנוע, לא, היה לו רק כזה כסדה קטנה, שוכב ככה על הזה, ואני רואה אותו מגלגל עיניים ויוצא לו כסף מהפה. אני הייתי בטוח, הוא גומר, התחלתי להגיד שמה ישראל, אדון עולם אשר מלך, אדם ספרדי הקינים, כל מה שזה, אמרתי זה, אם הוא גומר, שאני אהיה מעל המקום, יד התקשרתי למשטרה מהטלפון שלי, התקשרתי, אמרתי רבותיי, פגעתי במישהו, אני מבקש שיבוא, מדה וזה, יופי. ברבי טרפון עומד בן אדם עם מצלמה, מצלמה גדולה כזה, של, כמו של טיל לאו כזה, שמחזיקים על הכתף, כזה, ומסריט את בית הכנסת הגדול, פה בית הכנסת הגדול, מסריט אותו, לא יודע מה הוא חפש שם, מסריט. בסדר, אני רואה אותו מסריט, אני יוצא מהאוטו, אני כל הזמן אומר ממלמל, אשמנו בגדנו, גזלנו את ברנו דופי, על חטא שחטאנו לפניך, הייתי בטוח שזה בר מינן כבר. ועצו לב, אני שומע כבר, הוא, מגיעים בזה. קיצור, הוא מגיע עם הטילאו הזה, הוא ניגש אליו, אומר, אדוני, תירגע. לא עשית לו כלום, כלום. באחריות, הכל פה בדיסק של התמונה. הכל מוסרט. לא נגעת בו, הוא לא נגע בך,
אתה פנית ימינה, הוא ראה שאתה הולך להיכנס בו, מה הוא עשה? הוא עלה על המדרכה, יש שם עמוד חשמל, תח, הוא נתקע, נפל, אתה לא עשית לו שום דבר, הכל מוסרט. תירגע, לא הרקת אותו. אתה לא בעניין, תהיה רגוע. ירד לי הדופק מ-160 ל-80. דבר ראשון, נרגעתי. עם המתקן הזה, הוא הולך אל הבחור ששוכב על הרצפה, ואומר לו, מותק, הכל מוסרט, לא תצליח להוציא לירה. ככה אומר לו. הבחור קם, תחייה סמייסי מן הטוירו, הרים את האופנוע, הכניס את הפיצה עם הלכלוך של המדרכה, דחף את זה בתוכו ונעלם, ישר מרחוב נכנס לרבי טרפון, מגיע המשטרה, אומרים, איפה היה תאונה? אמרתם, שמעתם פעם, פגע וברח. עכשיו הנפגע ברח. אמרו לי, מה, הזמנת? אמרתי, הזמנתי, הוא שכב על הרצפה. בסוף ברח. ומה זה ברח? הוא אומר, אמרו לו שהוא לא יעשה מזה לירה, כי הכל מוסרט, אז הוא ברח. לא סיפרת למשטרה שאתה שמה ישראל. כן, אמרתי שמה ישראל, אמרתי, לימדתי משטרה. בקיצור, באה המשטרה, הגיע הצולה, מדה, קיצור, לא עזר כלום, הוא ברח הבחור. שאלתי אחרי זה מישהו, מה זה? הוא אומר לי, ככה הם עושים. קוראים לזה בשפה שלהם, קוראים לזה חכה. חכה קוראים לזה, מה זה חכה? אחד זורק חכה לים. מה יוצא מהחכה? לפעמים תופסים, לפעמים לא תופסים. מנסים, נכון? הם נופלים, ואז עושים ככה, מפנים אותם לברינסון, עושים אותם, שבוע הם שוכב במיטה, שוכב מביטוח לאומי כסף, הוא חטף מכה יבשה, לך תוכיח מכה יבשה, אתה לא רואה זה בחיים. מכה יבשה, שוכב, הוא שולח מישהו אליך אחרי יומיים עם טלפון, אומר, תשמע חביבי, אתה פגעת בזה בפינת, אני חבר שלו, אני יכול לסגור לך את זה ב-2500 שקל, אתה רוצה אני אסגור לך את זה? טיק טק, אני סוגר לך את זה. 2500 שקל לבטל את התנונה, נגיש שאין לך תביעות, תצא נקי, לא יהיה לך פרמיות, לא יהיה לך פרמיות, ככה נתבע אותך, לא לך... קרוב לך, זה 2000, אני מכיר אותו, אני מכיר אותו דוד, אני חבר שלו. אני הייתי פה, ליד, ראיתי, אני מכיר את הבחור, פרדס קאז, הוא בחור טוב. אני אסדר איתו, 2500 שקל, תגמור את זה. אם אתה מפחד, אתה נותן לו 2500 שקל. מה אתה צריך? פרמיות וחקירות ולמשטרה ובית משפט ותבוא ותעיד וגשף? מה אתה צריך? כך 2500 שקל, גמרנו. זה מה שהם עושים, מנסים לצוד. הלך, הלך, לא הלך, לא הלך. במקרה מישהו ישריט, אם לא היה מסריט, היה עושה לי שם וידוי. היו מפנים אותו עם כזה שנורקל על מגש, ורק הפיצות היה שם על הרצפה. זהו, שום דבר. אבל אמרו לו, שמע, הכל מוסרע, תפס האופנוע, ברח. זה קרימינל. רב פאפה היה בסולם, נפל למטה ברצפה, התיישב על הרצפה, התחיל לבכות. שאלו אותו, למה, מה קרה, מה אתה בוכה? מה זאת אומרת, הייתי שתי קומות למעלה, נפלתי למטה. אז מה קרה, קרה לך משהו? אומר, לא קרה כלום. אבל אם זרקו אותי מלמעלה למטה, מה זה אומר? מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא אמר לי, אדוני, אתה מועמד לסקילה, נכון? כי מגובה של שתי קומות, מה זה? סקילה, אתה מועמד לסקילה, זה מה שהודיעו לי. במקרה הקדוש ברוך הוא לא עשה לי כלום, אבל הוא הודיע לי, תשמע, אתה היית במועמדות לסקילה. על מה מגיע סקילה? או חילול שבת, או עבודה זרה. בדקתי בעצמי, ואני לא מוצא מה עשיתי. לא מוצא, על מה מגיע לסקילה? אמרו לו, שמה העלמת עיניך מן הצדקה. אולי העלמת עיניך מן הצדקה, והגמרא אומרת שכל מי שמעלים עיניו מן הצדקה, מה הוא? כאילו, עובד כוכבים, כתוב, ישמר לך, פן יהיה דבר עם לבבך, בליעל, וכתיבתם יצאו בני בליעל. נו, אז אולי אתה העלמת, נו, לך תדע, העלים עיניו מן הצדקה, אתה יכול להגיד, העלמת, לא העלמת. מאיפה אתה יודע? אמר לי פעם מישהו שעושה פה כסף, אמר, שתמיד שהוא מתחיל לאסוף כסף, רוב הציבור אוחז בקרישמה. אומר, מתי שהוא בא לאסוף כסף, הציבור עושה אחד, עד שיוצאת נשמתו באחד. הוא מחכים שיצאו החוצה. בקיצור, הוא אומר, בדרך כלל, זה נקרא מעלים עיניו מן הצדקה. אחד שמעלים עיניו מן הצדקה, אומרת הגמרא, כאילו עובד עבודת כוכבים. עובד כוכבים, זה בסקילה? אומר הגאון מווילנה, מאיפה לוקחים שעובד, אחד שמעלים עיניו מן הצדקה, נופל על הרצפה? אומר הגאון מווילנה, כי כתוב בפסוק, פתוח תפתח, את ידך, איזה טעמי מקרא יש על פתוח תפתח? אומר הגאון מווילנה, פתוח תפתח, טעמי המקרא זה דרגה תביר. מה זה דרגה תביר? השליבה נשברת. אז ממילא אחד שמעלים עיניו מן הצדקה, צונח למטה. ולכן הוא אמר, אולי אתה מעלים עיניו מן הצדקה. למה הבאתי את זה? כי אתה רואה שחזל בכל דבר מחפשים את הרוחניות, לא מחפשים את הגשמיות. נפל מהסולם, לא הולכים, הלו, סולמות של שושנה, דפוק הסולם הזה. מה אתה, איזה סולם זה? שליבות, דובי אחד עלה, שבר את הסולם. לא, מיד אומר, רגע, רגע, נפל, מה קרה פה רוחניות, מה קרה? נכון, סולם דפוק, חברה דפוקה, הכל בסדר. אבל למה נפל ברוחניות?
החמיצו ל-400 חביות של יין, מה ברוחניות? אני יודע שהיין דפוק ושם את זה בשמש בלי סוכר, הכל ידוע. אבל למה ברוחניות? אומר הספר דרכי מוסר, דבר ראשון, אתה יודע מה כתוב פה? תלמידי רבי עקיבא מתו, אתה יכול להגיד לי, היה להם חולרה, היה להם קדחת העופות, הכל יכול להיות. אבל דבר אחד, אדוני, רוחניות, מה קרה? מה קרה? לא נהגו כבוד זה בזה. זה מה שכתוב כאן. טוב, אלה הדברים שאומר הספר דרכי מוסר. אני רוצה ללכת לעוד רעיון נפלא, מה? כן. כן. שאלה מצוינת, ובעזרת השם, אם נזכה עד סוף השיעור, נענה לך. אבל אתה צריך להישאר עד הסוף. עד הסוף יהיה לך תשובה, אחרת תלך עם השאלה, תגיד, איך ייתכן גדולי ישראל? תחזור לתל אביב ויגיד לך, שמה, תם מרחו אותי. תשאר עד הסוף, תקבל תשובה. טוב. רבותיי, בא הספר עיון יעקב ושואל שאלה מאוד פשוטה. אומר הספר עיון יעקב, רבותיי, כי ברגע שמתו תלמידי רבי עקיבא, בכמה ימים הם מתו? כמה זמן זה לקח? 32 יום או 33 ים, תלוי לפי הרמו, לפי הבית יוסף, לא ניכנס כרגע. נגיד 33 יום. הוא לא קר, עד לגמר אומר, עד בכלל, לא עד בכלל, יופי, זה עד ישמע. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה. הישיבה של רבי עקיבא לא הייתה במקום אחד 24 אלף. הם לא היו במקום אחד. איפה הם היו? מגבת ועד אנטיפרס. אתה יודע מה זה מגבת? מה שנקרא ממטולה עד אלת. אז איך זה המפוזר? 50 במטולה, 40 בגליל, 50 בצפת, 100 במירון, ו-50 בפקיעין, ועוד 100 בחיפה, ו-50 בבנימינה, ועוד 70 במטולה, וככה, הם היו מחולקים, באר שבע, הלכו לכל המקומות, עד שהגיעו לאיפה? לדימונה. בדימונה היה 200, בבני ברק היה 200, וככה היו מחולקים, היה 24 אלף, זה לא היו במקום אחד, ורבי עקיבא הלך ממקום למקום. רבותיי, כרגע שמתו אלה בצפון, אלה בדרום לא ידעו. זה לא כמו היום, ברגע שאחד רק מתחיל לקסוס, כבר הודיעו שהוא מת. לא, אף אחד לא יודע, שהיה מגפה בצפון, שם בדימונה, בקרמיאל, מתו, אלה שבדימונה לא ידעו. כשמתו בדימונה, אלה בתל אביב לא ידעו. אף אחד לא היה מודע. כל המושג של דיני אבלות, יש לך המון עניינים של שמועה רחוקה. אדם מת, אח שלו גר במדינת הים, הוא מקבל טלגרמה, מתי מגיע הודעה שאח שלו מת. כבר עבר 30 יום, כבר עבר 3 חודשים, ואז מודיע, זה נקרא שמועה רחוקה, אחרי שהוא כבר נפטר, אני לא יודע כמה זמן חלף. למה? התקשורת זה לא כמו שיש היום. אתה מיד מודיע, וחס שנייה, כל העולם יודע. לא, זה לא עובד ככה, פעם היה תקשורת לקויה. אז אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד. אם אתה אומר שהיה בישיבה אחת אלף, ומתו מהאלף איש האלה, ב-32 יום מתו כולם. פירוש הדבר, כמה מתו ביום? 6,000. היה ישיבה של אלף ומתו כולם ב-32 יום. כמה מתו כל יום? 33. חשבון מאוד פשוט, ב-33 ימים, אז כמה מתו? 3 ליום. 3 ליום, יופי. בישיבה שהיו שם 80 תלמידים, כמה מתו? מה? שתי תלמידים ביום? לא. באלף אתה אומר לי 33 ביום. ואתה מדבר איתי ב-80, כמה מתו? 2 ביום. 2 פלוס. 2.5 אנשים. בסדר גמור, יופי. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. שמישהו מת לו בבניין, שני אנשים מתו באותו לילה, באותו בניין, אתה נשאר לישון שם? שלושה אנשים בבניין, רב קומות, 40 דיירים, אתה נשאר לישון שם בלילה, אחד מקומה 18 ואחד מקומה 24. אתה אומר לי, אשתך, את רוצה תישארי. אני נוסע לרמדה. עד שהשטן לא יעבור את הרחוב, אני לא פה. אני אין לי עכשיו זמן למות, יש לי המון עבודה עד אחרי החגים. לא מוכן למות עכשיו. גמרנו. שתי תלמידים מתו בישיבה, לא סיבה לעצרת התעוררות? שתי תלמידים, לא הרבה, 80 תלמידים, מתו שתיים. חדר 13, חדר 17, מתו שתיים, לא קמו בבוקר. זה לא סיבה שתתעורר? אני שואל אתכם באמת. לא סיבה שתתפוס את עצמך, מה? שתיים מתו בישיבה מ-80 תלמידים? שתיים מתו הלילה? אומר שתיים מתו ואחד בחרחר. אחד זה בקומה 20, דלת 27, עושה, עוד נראה לי עוד מתך גם הולך לגמור. לא היית נכנס ללחץ? מה? גם אחד בחבורה תדע כל החבורה. בבניין 80 תלמידים, אתה אחד תלחץ, אתה לא מדבר תדע.
בבניין אתה עושה, אתה מפחד פחד מוות. שיים בבניין אחד, אם אחד מת בבניין, אתה אומר, שמה, הוא ביקר פה? אלוקים יצא לו, תבדוק את כל המזוזות. איך הוא נכנס? היה פתוח הזמזם? אתה מיד, בוא, בניין, בישיבה של 1,030 הלכו בלילה. הם לא עשו עצרת התעוררות? אני לא מדבר 700 שמתו ביום בכל הארץ. בישיבה נקודתית שהיה שם 500 ומתו 15 ביום. זה לא סיבה לאנשים להתעורר, להגיד, רגע, מה קורה פה? מה קורה פה? שאלה של הספר עיון יעקב. הוא עונה תשובה, תרצו תקבלו, לא תרצו לא תקבלו. אבל התשובה שלו תשובה. אומר דבר ראשון, עיון יעקב, חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא לוקח לפעמים בחורים צעירים, לוקח צדיקים כדי לחפר על אבון הדור. כמו שהגמרא מביאה, מסכת תובות, חשוב ואת להדפוס אדרה. הקדוש ברוך הוא לוקח כדי לתפוס את כל אבון הדור. יש דבר כזה. טוב, ברגע שאחד נלקח, הוא לא בא רשם, הוא לא אשם, הוא לא עשה עבירה. ילד שנלקח מן העולם, הוא לא עשה שום עבירה, אז מה הוא נלקח? במקומו מצילים את כל הדור, חופץ חיים, נפטר לו חתן. אז אמר לבת שלו, תדעי לך שזה הציל את כל וילנה. כל וילנה, אדם גדול שמסתלק, אז זה מציל את כולם. נו, יש דבר כזה. בתנאי מה זה מציל, עם האנשים שהתעוררו בעקבות המעשה הזה. כמו שמה הם אומרים, אם בארזים נפלה שלבת, מה יאמרו אזובי הקיר? אז הם עצמם מתעוררים. נו, אז גם הם מתעוררים. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה קנה, תענו לי אבל עם יד על הלב, אף אחד לא שומע. רבותיי, אתה באמצע ארוחת בוקר, חזרת מהתפילה, 8 בבוקר, אשתך הצדקנית הכינה לך סלט, ויש לך גם טונה הכינה לך, והיא שמה לך שתי לחמניות, וברוך השם אתה מתיישב לאכול, נוטה ידיים, סעודת ראש חודש, ואתה לוקח את אחד מעיתוני הבוקר, לוקח או יתד נאמן, או המודיע, או מבשר, פותח את העיתון, בסייעתא דשמיא, ורואה בכותרת האחורית של העיתון, 5 צעירים נהרגו הלילה בתאונת דרכים, חזרו מבילוי ב10 בלילה, ונהרגו כולם, משאית יצאה לעקיפה, הם היו בפיאט אונו, אתה רואה מהפיאט אונו לא נשאר כלום, נמחץ לגמרי, 5 צעירים, כל אתה מחבר אותם כולם ביחד, אין להם 110 שנים, הלכו לעולמם. ואתה רואה את התמונה של הרכב בתוך בור עם המתנדבים של זקה. יופי. אתה קורא, מה אתה אסון? אתה באמצע אוכל. אתה נחנק? אתה נחנק? אתה לא נחנק. מה רגיל? כל יום יש לך כזה 5? כל יום 5? לא. כן, אבל אתה קורא את זה, אתה לא עוצר את האוכל, נכון? זה ממשיך להיכנס, נכון? אם אשתך שואלת אותך איזה חביתה לעשות, אתה לא אומר לנגמר לי התיאבון, אומר עין ומקושקשת. ואתה ממשיך לקרוא. המשטרה חתכה את הזה, והם מקושקשת, עושים לך, ואם לך את החביתה, ואתה קורא, הכל בסדר, ברוך השם, ושותה את המילקשק לאט לאט, הכל בסדר גמור. בראבו, יופי. למה, לא מבין, מתו פה 5 אנשים, אז זה לא, אתה לא, לא מעניין אותך העניין הזה? מה, מה? מתו 5 אנשים. פתאום אתה קורא, אני לא מאמין! אני לא מאמין! מה קרה, דוד? מה קרה? התשאל! אתה יודע, מי זה? זה בן של ורדה. איזה ורדה? פה השכנה שהייתה, הנה כתוב פה. ורדה, אני לא מאמין! דוד, אתה רוצה חביתה? מה איזה חביתה בראש שלך? תפוגעת לו צחל? מה חביתה? הבן של ורדה מת! נו, אז מה קרה? הוא גם מת מקודם. אז למה מקודם אכלת ביצים עכשיו לא? מכיר את ורדה? אני מכיר, היא גרה פה, מה, אני מכיר את ורדה, השם ירח, הוא רק עכשיו גמר את השירות, לא, אתמול בערב דיברתי איתו, אני מתעלף. נו, מה חשבת שאם דיברת איתו הוא כבר סגולה לאריכות ימים? מה חשבת? אני לא, אתה רוצה לאכול חביתה? עזוב אותך מחביתה, מה, חביתה, מה אתה אומר? חביתה עכשיו, הכל עומד לי בגרון. תביא ברכון, אני אזמן, תבררי מתי לוויה. נו, מה קרה? מה? מקודם מתו 5 וגם עכשיו 5, מה השתנה? מה השתנה? הכירות, הוא מכיר אותו, מכיר אותו, נתקע לו בגרון, עד עכשיו מתו 5, לא ידיג אותו, זאת אומרת שמה, שהכירות גורמת לך חוסר תיאבון, נכון או לא? שואל הספר עיון יעקב, אני לא מבין, מתו בישיבה, 2 ביום, 3 ביום, 5 ביום, איך יכול להיות שהיה להם תיאבון? איך יכול להיות שהיה להם תיאבון לתלמידי רבי עקיבא? איך היה תיאבון שמתים 3 בחורים בישיבה? יש לך כוח לאכול? איך יכול להיות? אומר הספר עיון יעקב, אבל אתם יכולים לקחת את זה בערבון מוגבל. הרעיון הוא רעיון.
הוא אומר, חז"ל באים להסביר איך יכול להיות שהם לא יתעוררו לתשובה. למה? משום שלא נהגו כבוד זה בזה. ברגע שאתה נותן למישהו כבוד, אז מזעזע אותך כשהוא מת. אם אתה לא רוחש לו כבוד, אז זה לא מזיז לך שהוא מת. לא מזיז לך. הוא איתך בבניין, אמר, אין איתו שום דבר. בניין של 40 קומות. יש לך משהו עם קומה 40, 39, אתה פעם לא פוגש אותו. יש 4 מעליות, מתי שאתה עולה הוא יורד, מתי שאתה יורד הוא עולה, אתם לא נפגשים בכלל, וכשאתה נפגש אתה לא יודע אם הוא המנקה או המנכ״ל, אתה לא יודע. אתה לא מכיר אותו. בניין של 40 קומות, שאלתי, הפכתי לבקר פעם מישהו פה בתל אביב. הוא גר 44 קומות בבניין, שאלתי אותם אם הוא מכיר, הוא אומר, שום דבר, רק אתה שומר, הוא מכיר. הוא אומר, לא מכיר אף אחד. עולה מישהו, מה שאלת, מי אתה, שטיפנהולץ או ברנצווייג? אומר, מה אכפת לך מי אני? מה, אני מישהו, מה אכפת לך מי אני? נכנסים למעלית, אחד אומר שלום, השני לא אומר שלום, זהו, אתה לא יודע אם הוא מוביל, הוא אחראי על העסקה, שרברב, אין לך שום מושג, אתה לא מכיר מה. שום דבר, אין עסקים עם אף אחד. רבותיי, מתי אתה מתרגש מזה? כשאתה רוחש למישהו כבוד והוא נעלם, אתה מתרגש. אומר הספר עיון יעקב, היות והיה חסר להם בנתינת הכבוד, היות והיה חסר להם בנתינת הכבוד, לכן לא הזיז להם, אם אפשר לחנות את זה כך, בפטירת החברים שלהם. בדיוק כמו שאתה קורא תאונת דרכים שקרתה בספסופה, ואתה ממשיך לאכול את זה רגיל. דבר נוסף הוא כותב. אומר עיון יעקב, ברגע שזה לא אבון של הדור, אתה רואה מיד, כי ברגע שהקדוש ברוך הוא לוקח צדיק, הוא מיד שם צדיק אחר בחז"ל. חז"ל אומרים שברגע שהקדוש ברוך הוא לוקח אחד, מיד הוא מביא צדיק במקומו, כמו שכתוב, וזרח השמש ובא השמש. אומרים חז"ל, ביום שמת משה רבינו כבר מינה את יהושע בן נון. ביום שמת בו רבי עקיבא נולד רבנו הקדוש. ביום שמת רבנו הקדוש נולד רב עדא בר אבא. חז"ל אומרים, זרח השמש ובא השמש, הקדוש ברוך הוא מיד מכין יורשים. אם מתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא ולא הכינו להם יורשים, פירוש הדבר שהמוות הזה היה מוות של עונש ולא מוות של התעוררות. עם אלה הדברים, אני רוצה ללכת בעזרת השם, ללכת לנושא נוסף. רבותיי, מה? כן? איך זה שיכול להיות שכולם היו תלמידים של רבי עקיבא? כן. רבי עקיבא רואה כל מה שקורה, איך הוא לא... מה זאת אומרת רואה כל מה שקורה? אבל מאיפה הוא יודע שכל התלמידים שלו מתים? אמרנו, זה לא טלפון, אתה חי ב-2018. אנחנו מדברים לפני 1900 שנה. מקום אחד, מי אמר לך שבמקום שלו הם מתו כולם? אולי מקום אחד מתו כולם ביום אחד. ויכול להיות שבמקום שהוא גר, כולם מתו באותו לילה. תכף, תכף, אבל, תאמן לי, אני גומר, יש לך שאלות, אני לא בורח. לא בורח בעזרת השם. תבין את הכל עד הסוף, ואני רק מציב את השאלות כדי שנבין מה הולך כאן. זה דבר ראשון. רבותיי, הם מתו בין פסח לעצרת. למה בין פסח לעצרת? מה קרה בין פסח לעצרת? למה הם מתו? למה אומרים חז"ל? מה יש בין פסח לעצרת? אומר המהרש"ו, המזג אוויר הכי טוב בשנה. המזג אוויר הכי טוב בשנה הוא בין פסח לעצרת. למה? בחורף קר, בקיץ חם, היה מת בחורף, היית אומר מת משפעת, לא קיבל חיסון, מת בקיץ, אומר מת מחום, הוא מת בזמן הזה, לא קר, לא חם, הכל בסדר גמור, הוא מת, אתה מבין שהבעיה היא בעיה, שהייתה להם בעיה, ולכן הם מתו. טוב, כך אומר המהרש"ו במקום. אותו דבר מופיע גם במהר"ל. אני רוצה בעזרת השם ללכת באותו רעיון, אבל בסייעתא דשמיא, להסביר את הנושא במבט אחר. רב חזקאל לוינשטיין, בספרו אור יחזקאל, בספר המידות שלו, עומד על רעיון נורא. תלמידי רבי עקיבא, אומר הספר אור יחזקאל, קיבלו על עצמם להילחם נגד מידת הכבוד. הכבוד, הגאווה, זו מידה מאוד גרועה. כולנו יודעים מה שחז"ל אומרים, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. זו מידה איומה ונוראה. תסתכלו במסילת ישרים, כמה גדולי עולם נפלו בזה, עד שרב לזר הכפר אומר במשנה, הקינה, התאווה והכבוד, מוצאים את האדם, יהיה גדול ככל שיהיה. רבותיי, קורח ועדתו נכנסו לאדמה, בגלל מה? גאווה, כבוד. ירובעם בן נבט, שחז"ל אומרים שכל חכמי ישראל לפניו כקליפת השום, כולם לפניו כקליפת השום. נו, מה קרה איתו? הסתלק מן העולם. מה? מי בראש? מי בראש והוא איננו בעולם. רבותינו מלמדים אותנו עד כמה הדבר הזה נורא, עד כמה מונח בנושא של כבוד. אם בן אדם חש שיש לו נושא של כבוד, הוא מסוכן לציבור, מסוכן לעצמו, מסוכן למשפחה שלו. למה? אחד שמחפש כבוד, אומלל הבן אדם, אומללים בני המשפחה שלו, זה דבר נורא ואיום.
ולכן אדם שמרגיש שהוא רודף כבוד צריך לעבוד על עצמו, לשבור את המידה הזאת. חז"ל אומרים שאסור לשבור את זה לגמרי. אדם צריך להניח כמה שמינית שבשמינית. אדם צריך שיהיה לו קצת כבוד עצמי, כי אם אין לו כבוד עצמי אז הוא דפוק מהצד השני. אדם צריך שיהיה לו מה שנקרא הר סיני. התורה, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לא באברסט. גם הקדוש ברוך הוא לא רצה הרים גבוהים. הוא גם צד שני, הוא גם לא נתן את התורה בבונקר. איפה הוא נתן את התורה? על הר סיני. הר סיני, הר קצת גבוה. אדם צריך להיות קצת שמינית שבשמינית. משה קיבל תורה מסיני, לא כתוב בסיני. זאת אומרת, הוא תפס את המידה של הר סיני, מידת הענווה, ובה הוא דבק. בן אדם שעובד על מידות, בן אדם שעובד על מידות צריך לדעת כלל. כשאתה עובד למגר מידה שיש בך, רק אתה צריך למגר אותה בעצמך. אל תמגר את כל הסביבה מהעניין הזה. תמגר רק את עצמך. רק על עצמך תעבוד, אל תוסיף לטפל באחרים. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אלה הדברים, נוכל להבין דבר נפלא. אומר רב חזקי לוינשטיין, תלמידי רבי עקיבא לקחו על עצמם להוריד את מידת הכבוד לאפס. דהיינו, אדם שלא יהיה לו שום כבוד, אני, כמו שהזכרנו בשבוע שעבר, אומרים לו יתוש קדמך, שלשול קדמך. זה מה שאומרים לבן אדם. שלשול קדמך, יתוש קדמך. למה? שלא תבוא לגאווה. אם זכה, והוא כולו רוחני, אומרים לו, אתה ראשון למעשה בראשית. לא זכה, מה אומרים לו? יתוש קדמך, שלשול קדמך. אומרים לו, זה, תדע את המצב הנתון. בראבו. אדם שמתגאה, זה דבר מאוד מסוכן. תלמידי רבי עקיבא, אומר רב חזקי לוינשטיין, הלכו לעבוד על הורדת מידת הכבוד לאפס. שאתה רוצה לעבוד על מידת הכבוד אצלך לאפס, זה בסדר גמור. אבל לא על אחרים, על עצמך. אתה יכול להוריד את מידת הכבוד שלך לאפס, זה בסדר. לאחרים תמשיך לתת כבוד וכמה שיותר. תבוא לאחד, תגיד לו, היה משהו יוצא מן הכלל, תגיד לו, איזה דברים נפלאים, תגיד לו, איזה בן נפלא יש לך, איזה ילדים נפלאים, איזה אוטו נפלא. הכל תשבח אותו, הכל תנפח לו את האגו, תגיד לו, אין כמוך בעולם. לגביך אתה כלום, הוא אין כמוהו בעולם. הוא ניגש לעמוד, תגיד לו, התפילה הזאת, מאז משה חבושה. לא שמעתי פייטן כמוך. כשהוא ניגש לעמוד, אמרת, השם ירחם, את תפילה שלו. אבל שהוא גמר, הוא גמר, אתה כבר יצאת מזה. אין לך מה להגיד, נכון? תגיד לו, וואו, תווה פייטן, משה חבושה לא מגיע אליך, בן פורט יוסף. מה אכפת לך להגיד? ראית את הבן שלו לומד דקה אחת. דקה, פותח ספר, מסתכל, אחרי זה סוגר. ראיתי את הבן שלך לא פסיק פומה מגרסי. מה, באמת? אומר, כן, ראיתי אותו יום אחרי צהריים בבית הכנסת. אז היה דקה אחת, אבל בדקה הזאת לא פסיק פומה מגרסי. נכון? מה אכפת לך להגיד לו? עולה לך כסף? מה אכפת לך לשמח יהודי? מה קרה? הוא לבן שיניים מחלב. תן לו קומפלימנט. אם אתה רוצה לנהוג בעצמך הדברה של כבוד, אל תיתן לשני להרגיש את זה. אתה תיתן לשני כבוד. מה הייתה הבעיה, אומר רב חזקי לוינשטיין? אדם שנלחם בכבוד, זה כמו להבדיל אחד שנלחם בסיגריות. אני מתנגד לסיגריות, כי אני אוכל שהסרטן, אישון, מזיק לבריאות, זה עושה סרטן. אני כל אחד שאני רואה אותם סיגריה, אומר, מה, סיגריה? אתה משוגע? זה עושה סרטן, אתה יודע, כמה מת הוא מה? הסבא שלי מת מסרטן ריאות. אישן סיגריות, אתה מטורף אתה. אז אם אני אדם שנלחם בסיגריות, אז מה אני עושה? כל מי שיש לו סיגריה, מה אני עושה? נלחם בו. אתה לא בסדר, מה אתה הולך עם סיגריות? נכון או לא? אומר רב חזקי לוינשטיין, תלמידי רבי עקיבא, הם נלחמו בכבוד, אמר, מה, אני אתן לו כבוד? אני אתן לו כבוד? כבוד זה מסוכן, זה רעל, זה מוציא את האדם מן העולם. פירוש הדבר שאדרבה, זה שלא נתנו כבוד זה בזה, לא סתם לא נתנו כבוד. הם אכלו חלק מהמלחמה. משל למה הדבר דומה, רבותיי? אדם הוא טבעוני, אתם מכירים אנשים טבעונים? יש טבעונים. אתם יודעים מה הם אוכלים? רק ירקות. הם אוכלים כל מיני סוגי עשבים. עשבים אוכלים, איך קוראים לזה, החוטים האלה? נבטים. הם קונים את הזקן של התירס. אוכלים את זה, זקן של תירס. חסה, עלים של קולרבי, כל מה שזז הם אוכלים. יופי, אתה רוצה לאכול, זה דבר טוב. התירס מנקה את הכליות, הקולרבים את הסוצפתן, החסה עושה את הקורקבן, וכל אחד מנקה משהו אחר. הוא מבסוט, אוכל את העשבים, אני לא אעש אותה מבסוט. הוא בא למי שאומר, אני מזמין אותך אליי לארוחת צהריים. בראבו, אתה תיתן לו לאכול את העשבים האלה? אתה תיתן לו לאכול את העשבים האלה? אתה חטא צמחוני, תאכל מה שאתה רוצה, תאכל גם את השולחן עצמו. הוא גם מעץ. אבל השני, תיתן לאכול שוארמה, תיתן לו לאכול סטייק בגודל של צלחת, עם צ'יפסים ארוכים, כאלה, ומלפונים קצרים. אני אתן לו לאכול סטייק?
זה רעל, זה הורס את הקבלן ואת הלובלבן ואת התוספתן ואת ה... אני לא יודע איך כל השמות. אני ארוס לו את התוספתן? וחוץ מזה שתנו לחיות לחיות. חוץ מזה, אני אתן לאכול את זה? שיוכל בריא! כך תאכל את הזקן של הטירה, תנקה את הכליה מצד ימין, תאכל את האפונה, ינקה לך כליה מצד שמאל, תאכל גזר גמדי, תראה יותר טוב, תאכל אני יודע מה, תראה עוד יותר טוב. בראבו. זה אתה יכול לחנך את עצמך. כשאתה מדבר על אחרים, אתה מזמין אותו, תן לו לאכול סטייק עם צ'יפסים, ארוכים, מלאים בשמן, מלאים בקולסטרול. תן לו לאכול כמו בן אדם. אברהם לעצמו יכל לאכול אפונה. מה הוא עשה לאנשים שלו? שלוש לשונות בחרדל. מה אתה מרעיל אותם? סטייק? לשונות בחרדל? קולסטרול מלא שומן? מה? אני לעצמי יכול לאכול מה שאני רוצה. זקן של טירס, ראש של אפונה, סלרי אלים וסלרי ראש. אתה יכול לאכול מה שאתה רוצה. לשני, תן לאכול הכי טוב. אתה רוצה לעבוד על כבוד, תעבוד על כבוד. לשני, תן את הדברים הכי טובים שבעולם. אומר רב חזקי לוינשטיין, כאן הם נפלו. כאן נפלו תלמידי רבי עקיבא, שמה? הם רכשו, חשבו שעבדו על הכבוד, ביטול הכבוד, הם חשבו, אם אנחנו מבטלים את הכבוד, אז מה עושים? אז אם אנחנו חושבים שזה רעל, כי זה מוציא את האדם מן העולם, אז מה צריך לעשות כלפיהם? גם הם למנוע מהם את זה. גם הם לעשות אותו דבר. וכאן הייתה הנפילה שלהם. רבותיי, נלך בעזרת השם לביאור נוסף, וכאן נסגור את הקצוות. מה, מה, עוד פעם, מה? אנחנו ניכנס ולא תשים מכשול לפני עיוור. עוד הרב דיבר מקודם, גם הגאווה מביא אותו לידי סכסוך בתוך המשפחה. אם הבן אדם הוא טבעוני, הוא רואה שהילד שלו אוכל שומנים, אז הוא לא יעיר לו באלף או בעין, אז מה, איפה הגענו? אדוני, הכהנים לא אכלו בשרים בעין או באלף? נו, הכהנים אכלו בשר כל יום, כמה טונות של בשר. למה, תעיר להם שיוכלו דשא? אז איך יתקפרו לנו אבונות אם הם יאכלו דשא? כל ההמצאה של הקולסטרול, מולסטרול, זה מ-2018. תקרא בגמרא, היו כהנים שגמרו לך כמה מאות גוזלות ביום אחד. מה היה להם בעיה? בן פורת יוסף, הקדוש ברוך הוא קוצב חיים, אתה צריך לשמור, זה בסדר גמור, אתה רוצה לשמור, שמור בעצמך. אל תכתיב לאחרים מה לאכול. הוא רוצה לאכול בשר, אתה תגיד לו לא, תאכל חסה? אני רוצה לאכול בשר, אתה לא רוצה, אל תזמין אותי. אם אתה מזמין אותי, תן לי אוכל לאכול שלי, מה אתה תן לי שלך? אתה לא צריך להעיר לאף אחד, למה אתה צריך להעיר למישהו? אם הוא רוצה לאכול ופלים, שיאכל ופלים. מה עוד חוץ מאוכל? מה יש עוד חוץ מאוכל? מה, מה, מה עוד? על אותו אחד שאתה רואה שהוא קורא, והוא טועה באותיות, וכתוב שהוא לא יכול להיות חזן, ויש הרבה הלכות על... אני לא דיברתי על טועה, אני דיברתי רק על אוכל, רק דברים שנוגעים אליי. שמה? אני לא. הרב, אני לא נתתי דוגמה, עולה לדוכן, זה לא אני, אולי המרצה לפניי. אני לא דיברתי. אמרתי לא שהוא טועה, אמרתי שהקול שלו לא היה יפה. זה הכל? אמרתי, תן לו קומפלימנט. למה לא? מה מפריע לך? הוא לא טועה במילים, הוא לא עושה, הוא צרוד. אז מה אכפת לך לתת לו קומפלימנט? למה לא? הוא צרוד, כן. למה לא להגיד לו יפה? לא אמרתי טועה, אם הוא טועה אסור לו לעלות למעלה. טוב, רבותיי. אני רוצה להביא את התירוץ האחרון ובזה לסגור לערב את הקצוות, אולי נמשיך בזה גם בשבוע הבא. הרעיון שאני אומר עכשיו מופיע בספר רמה מפנו. רמה מפנו גם בסדר הגלגולים וגם בספר אם כל חי. כותב הרמה מפנו, אבל אני אדים הקדמה שכבר דיברנו עליה בעבר, אבל עכשיו הדברים יובנו הרבה יותר טוב. רבותיי, קנאי זה דבר טוב מאוד, נכון או לא? נכון? קנאי לדבר השם, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי בקנאו את קנאתי בתוך יום. לכן מה? אמור, הנה נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו זרוע אחריו ברית כהונת עולם. נפלא! קנאי! אין דבר יותר טוב מקנאי. בראבו. רבותיי, בזהירות יתרה, ממש בזהירות יתרה. אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, ראשונים כבני אדם אנו כחמורים. ב-12 השבטים היו שני שבטים שהיו קנאים. מי היו השבטים הקנאים? שמעון ולוי. כולם יודעים להגיד בעל פה. שמעון ולוי, אחים, כלי חמאס וחרותיהם. שמעון ולוי היו קנאים כבר בגיל 14. מתי? כשמגיעים הביתה מהמראה, אומר להם יעקב אבינו, תשמעו,
היה פה שכם בן חמור, ביחד עם אבא שלו החמור, ושניהם אמרו שהם לקחו את דינה, הם רוצים להתחתן, לקחו אותה, לא הציעו, באו להציע, הם כבר חטפו אותה אצלם בבית, מוכנים לשלם עליה כופר, 3 מיליון דולר, הם טייקונים, אין להם בעיה, ייתנו לה דירה, הכל בסדר גמור. אמרתי להם, אני לא יודע, תבואו אחר כך, טפלו בהם, יופי. מגיעים שכם בן חמור ביחד עם אבא שלו, אומרים, שמה, רוצים להתחתן, יש לנו כסף, לא בעיה, הכל בסדר גמור, פעם ברוך השם, הכל בסדר, יופי. אומרים שמעון ולוי, תשמע, אם אתה רוצה להתחתן איתנו, אנחנו בסדר גמור, את המשפחה המכובדת, בסדר גמור, אבל צריכים למול, בלי ברית מילה אין מה לדבר, צריכים למול. מה אין בעיה, אומר שכם בן חמור, אני למול מחר בבוקר באסותא, הכל בסדר, מוכן. לא, לא רק אתה, אתה אבא שלך וכל תושבי שכם, כולם בתושבי שכם. אין שם היום לדבר עם תושבי שכם, מכנס את כל תושבי שכם, אומר רבותיי, כינוס חירום. תשמעו, הגיעו לפה משפחה מיליארדרים. מוכנים לפתוח מזרח תיכון חדש. אנחנו נמכור להם, ימכרו לנו, הם תשמעו טייקונים. החברה האלה, אין לכם מושג כמה כסף יש להם. 60 ריבו שומרי עדרו של יעקב אבינו. 600 אלף כלבים רק שומרים על העדרים של יעקב אבינו. רק יהיה מישהו פה, יזכה במכרז לספק להם בונזו, הוא טייקון. מישהו אמר לי, לא היה שם בונזו. אז דוג לי. לא משנה מה. מה שיהיה, תן להם, אתה עשיר. ברוך השם, סייעתא דשמיא. יופי. כדאי לכם, עסקים, נעשה ביזנס מזרח, אנחנו נמכור, ימכרו. חוץ מזה, את בנותינו ניתן להם, ובנותיהם ניקח לנו, יהיה בסדר, הולך להיות מהפכה. מה בנותיהם ניתן לנו, בנותיהם... אין להם כולו בת אחת וכבר לקחת אותה. דמגוגים פוליטיקאים. קיצור, אין שום בעיה, דבר אחד נמקשים, ברית מילה, כדאי לכם, ניתן לכם פיצוי, קצבת נכות, הכל יהיה בסדר. רק תיתנו לנו את הבת, תעשו ברית מילה והכל יהיה בסדר. כולם נימולו, כולם הגיעו שני רופאים, מלו את כולם. כמה נימולו? 24,000. כך אומר הרמה מפנו. 24,000 הלכו למול. יופי. רבותיי, באו שמעון ולוי ביום השלישי, הרו את כולם, את כל ה-24,000 שחטו. לא נשאר מהם אחד. אומר הרמה מפנו, היות והאנשים האלה הסכימו למול כדי להידבק בבני יעקב, הם זכו להיכנס בגלגול, לגוי אין נשמה, אבל בגלגול הנפש שלהם, הם זכו להיכנס בתור יהודים. איפה הם זכו להיכנס? בתוך שבט שמעון. 24,000 התעברו נשמותיהם בתוך שבט שמעון. למה בתוך שבט שמעון? אני אסביר, בלי שהרמה מפנו אומר, אבל אני אסביר את זה. רבותיי, שמעון ולוי אחים, שמעון ולוי אחים. רבותיי. רבותיי. רבותיי, בואו נדבר. רבותיי, 24,000 האלה התעברו בתוך משפחת שמעון. למה אצל שמעון דווקא? כי חז"ל אומרים שקנאי צריך להיות קנאי עד הסוף. קנאי עד הסוף. למה צריך להיות קנאי עד הסוף? אם יש בך סרח שהקנאות שלך לא אמיתית, זה נקרא קנאות של פלש. איך אומרים פלש? מזויף. קנאות מזויפת. הקדוש ברוך הוא לא נותן תואר לקנאי, רק מי שעומד בניסיון. קנאי בעריות וקנאי בעבודה זרה. מי שקנאי בעריות ובעבודה זרה, הוא הופך מקבל תואר קנאי. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי בקנאו את קינתי. מה זה בקנאו את קינתי? שני קנאויות, פעמיים קינה. מה קינה פעמיים? פעם אחת גילוי עריות, ואחרי זה בהר הכרמל, פנחס זה אליהו, רק 850 נביאי בעל ואשרה. אז זהו, קנאו את קינתי פעמיים. אז הוא קיבל תואר של קנאי אמיתי. רבותיי, שמעון ולוי הרגו את תושבי שכם. למה? על עריות. שמעון ולוי גם היו קנאים בנושא של עבודה זרה. מאיפה אנחנו יודעים את זה? למי שזוכר, הבאנו לפני שנים את החן טוב. אתם זוכרים את החן טוב? החן טוב אומר שבשעה... למה אתה הולך, אבאלה? לא יהיה תירוץ. בסדר, בסדר. לא. לא, לא בדיוק, אתה נשארת עם... אני עכשיו רוצה להגיד לך תירוץ. בסדר, יש לי תירוץ, תודה רבה. טוב, בקיצור, בקיצור, מה שאנחנו רוצים להוציא, שמעון ולוי, שמעון ולוי, באים ליוסף, רוצים להרוג אותו. למה להרוג אותו? למה להרוג אותו? אומר הספר חן טוב, הם באו אליו ואמרו לו, אתה יודע מה אנחנו רואים? אנחנו רואים ברוח הקודש שמה? שימצא מך בן שיעבוד עבודה זרה. מי זה? ירובעם בן נבט.
אמר, אנחנו נהרוג אותך, ואם נהרוג אותך, אז מה יהיה? לא יהיה אפרים, לא יהיה אפרים, לא יהיה רובם בנבט, נטיל את עם ישראל מעבודה זרה. אז למה הם קנאים? לעבודה זרה. אז הם היו קנאים בעריות אצל דינה, והיו קנאים אצל יוסף בעבודה זרה, בסדר גמור. הקדוש ברוך הוא בחן את השבט הזה לפני שהוא נותן לו סטמפל, לפני שהוא נותן לו חותמת של קנאי. מה הוא בדק? בדק במי להשם אליי, מי בא אליו? לוי. איפה שמעון? אתה קנאי בעבודה זרה, לא רצית להרוג את יוסף. איפה אתה? ברח, אין לו קנאות. הגיע זמרי בן שלו, הם כוסבים בסור, תופס אותה בסערות ואומר, זו מותרת או אסורה? ואם תאמר שהיא אסורה, בת יתרו מי יתיר לך? מי הורג אותה? מי הורג אותו? פנחס בן אלעזר, מאיזה שבט הוא? לוי. איפה שמעון? אתה קנאי בעריות. איפה שמעון? אין, הוא לא מופיע. למה? לא רק ששמעון לא מופיע, זה שהביא את זמרי בן סלו. מי זמרי בן סלו? נשיא בית אב לשמעוני. אז אתה קנאי בעריות? התברר שהקנאות שלך אצל דינה הייתה קנאות? לא מזויפת, אבל חסר בה. יוצא שהקנאות שלך שאתה רוצה להרוג את יוסף, חסר בה. למה? כי בעגל לא באת. אם ככה, אם אתה רואה שהקנאות שלהם לא קנאות אמיתית, ברגע שהם הרגו את תושבי שכם, סימן שההריגה הזאת היא לא הריגה אמיתית. למה לא הריגה אמיתית? למה? כיוון שאתם לא קנאים אמיתיים, כי אם הייתם קנאים אמיתיים, אז הייתם ממשיכים לקנא זמרי בן סלו, והייתם הורגים אותו. למה לא הרגתם את זמרי בן סלו? אתם קנאים, לא? אז מה פירוש הדבר? שם קינאתם, ועכשיו אתם לא קנאים. התעברו כל ה-24,000 בשבט שמעון. למה שמעון? כי לוי היה בסדר, אז כולם בשבט שמעון. אומר הרמה, מפנו, כשהגיע זמרי בן סלו ובא להילחם עם מוישה רבינו ואמר, זו מותרת או אסורה, הוא קיבל רוח גבית מאותם 24,000 משבט שמעון, שעמדו מאחורה ואמרו, אתה צודק, צריך להילחם, זו מותרת. אותם 24,000, אומרת התורה, מתו איפה? במגפה, והיה המתים במגפה 24,000. אומר הרמה, מפנו, היות ושם הם נתנו כבוד למוישה לזמרי בן סלו, כבוד מזויף. נגד מוישה רבינו, הם היו חייבים לבוא עוד פעם בעולם הזה, לתקן את מה שנתנו כבוד שהיה אסור לתת לזמרי בן סלו. עכשיו הם חזרו בתור רבי עקיבא, ורבי עקיבא עצמו אומר הרמה מפנו, ובגלגול הקודם היה זמרי בן סלו. וחזר בחזרה, ועכשיו מה? עכשיו הם עושים עבודה. הם לא נותנים כבוד אחד לשני בכוונה. למה בכוונה? אני אתן לך כבוד? אתה נתת כבוד לזמרי בן סלו, אני אתן לך כבוד? לא נהגו כבוד זה וזה בכוונה, אומר הרמה מפנו. למה? לתקן מה שהם נתנו כבוד, למי? לזמרי בן סלו. נו, אז זה בסדר גמור, אז למה הם מתו? למה הם מתו? אם הם עשו כדין, אז למה הם מתו? הם גמרו את התיקון, גמרנו, הלכו, מה אתה רוצה מהם? אז למה אנחנו צריכים לא להתחתן ולא לגלח שערות? הם גמרו את התיקון, היה כדין. מה התשובה? הם מתו כדין. אז למה אנחנו מתאבלים? שואל אחידה, שאלה יפה ובזה נסיים, אומר אחידה, למה בימי אבלו של משה רבינו אנחנו צמים? מי שצם, חבר קדיש שצמים, יחידים צמים, אין שום דבר, ואומרים תחנון. בימי אבלו של רבי שמעון בר יוחאי, אם עומד בל"ג בעומר, הילולה, אין תחנון ועושים הילולה, אוכלים כל היום, שוחטים, אם אתה נוסע למירון, מי יוקנעם דוחפים לך אוכל. כל הזמן, עד ההר, אתה מגיע למעלה, אתה כבר לא יכול לעלות למעלה. מרוב שדוחפים לך אוכל. נו, למה אצל רבי שמעון בר יוחאי אוכלים? ופה צמים, אומר למה, מה קרה? הרי רבי ידוע כולם שרבי שמעון בר יוחאי הוא ניצוץ. ניצוץ ממשה רבנו. נו, אז למה? אומר החידה במראית עין, הסיבה פשוטה. כי בימי אבלו של משה רבנו נשתכחו 3,000 הלכות. והיות ונשתבלו 3,000 הלכות, אומרים חזל, ביקשו להרוג את יהושע בן נון, עד שהחזירה נתניאל בן קנת בקלפולו. מתי זה היה? לא יודע, אחרי שנה או שנתיים או שלוש, לא כתוב. החזירה בפלפולו. היות וכשהוא מת נשתכחו הלכות, היום של הפטירה שלו היה אבל בעם ישראל. אבל ביום פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, מה הוא קרא לרבי יצחק ואמר לו, בבקשה, תכתוב מהר את הזוהר מה שאני מקריא לך. אז באותו יום יצא החוצה התורה. אז זה יום של שמחה בעם ישראל, זה לא יום של אבלות, הוא מת, זה יום של שמחה. אז למה אנחנו אבלים על פטירת תלמידי רבי עקיבא? התשובה פשוטה מאוד. כותב אבא רמסקי, כותב דבר נורא. הגמרא מסכת מנחות אומרת שמשה רבינו עלה למרום, ראה את הקדוש ברוך הוא עושה כתרים לאותיות, שאל אותו מה זה? אמר לו, עתיד לעמוד אדם אחד בעולמי ועקיבא בן יוסף שמו, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ וכל תג ותג תילי תילים של הלכות. יופי, איפה זה? איפה זה? קדוש ברוך הוא אמר שהוא ידרוש, איפה זה?
הוא אומר הגאון רב חזקאל אברמסקי בפני רבנו יחזקאל, כשנכנסו תלמידי רבי עקיבא לאדמה, לקחו איתם את כל התגים וכל האותיות וכל סודות התורה, הכל נכנס לאדמה. אז אמנם תלמידי רבי עקיבא, בתור אלה שהיו משבט שמעון, בתור אלה שנתנו לזמרי בן סלו כבוד, תקנו את עצמם, אבל שהם נכנסו לאדמה, נכנסה איתם כל התורה כולה, כל התגים, כל האותיות, כמו שחזל אומרים, שמת רבי עקיבא ניטל כבוד התורה, כי רבי עקיבא דרש כל קוץ, כל טיפה דיו, היה לרבי עקיבא הסבר. אז על זה אנחנו בוכים, על זה אנחנו מתאבלים. בא הספר שנקרא שפתי גבריאל, וכותב דבר נורא. ישנו פסוק שאנחנו אומרים אותו בסוף פרשת בלק, נלי בדות את המזרח, אומרים אותו בכל יום בזכירות. עמי זכורנה, מה יעס בלק מלך מואב ומענה אותו בילם בן באור, מן השיטים ועד הגלגל, למעדה צדקות השם. ההפטרה של פרשת בלק. אומר הספר שפתי גבריאל, אתה רוצה לדעת מתי נגמר אבון השיטים, מה היה אבון השיטים? שזמרי בן סלו תפס את כותבי בסור ואמר זו מותרת או אסורה, מתי זה נגמר? אתה יודע מתי זה נגמר? בגלגל, מה היה בגלגל? אומר השפתי גבריאל, גלגל זה הכוונה ללג בעומר. כשמתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא וגמרו למות, אז זה היה מן השיטים ועד הגלגל. הגענו ללג בעומר, שם גמרו תלמידי רבי עקיבא למות, שם הגיע התיקון שלהם לסיומו, ואנחנו נמצאים בימים האלה של פטירת תלמידי רבי עקיבא. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנראה כל אחד ואחד מעלת חברינו ולא חסרונם, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.